ואני אסיים רבותיי, מה שראיתי בספר הזוהר הקדוש לפני ביאת המשיח, מי יישאר בעולם, וזה הנבואה רבותיי שאומר רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, וזה גם יהיה בעזרת השם להצלחת כל עם ישראל. ואומר רבותיי, איזה מילים אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר הזוהר הקדוש, בואו ראה, שירה הזו נאמרה על אותם זמן ועל הזמן שיבוא לעתיד. בימים שיתעורר מלך המשיח כתוב ימינך אדוני תרעץ אויב. לא כתוב רעש, תרעץ, לעתיד לבוא. מה כתוב בהתחלה? השיב אחור ימינו מפני אויב. באותו זמן תרעץ אויב לעתיד לבוא. ואומר הזוהר הקדוש, ימינך אדוני נדרי בכוח בזמן הזה, בעולם הזה. ימינך אדוני תרעץ אויב בזמן מלך המשיח. וברוב גאונך תערוס קמך לביאת גוג ומגוג, תשלח ארונך יוכלם וקקש את תחיית המתים שכתוב, ורבים ישני אדמת עפר יקיצו, אלה לחיי עולם ואלה לחרפות ודיראון עולם. באותו זמן אמר רבי שמעון בר יוחאי, אשרי אותם שישארו בעולם. מי יישאר בעולם בזמן שיתעורר מלך המשיח? אנחנו רוצים שיתעורר מלך המשיח, שיגאל אותנו, שיגאל אותנו. מי יישאר בעולם? אומר הזוהר הקדוש, בואו ראה, לא יישארו בעולם בזמן מלך המשיח רק אותם מהולים שעשו ברית מילה וקיבלו עוד ברית קודש ונכנסו לברית הקדוש באותם שני חלקים. מה זה אומר? שהוא שובר את אותו הברית ולא מכניס אותו למקום שלא צריך להכניס. אלה הם יישארו ויכתבו לחיי עולם. תראו רבותיי, יבוא מלך המשיח, רוח אפנו משיח השם. מי יישאר בעולם? מי ששמר על הברית ועשה ברית ושמר אותו. מה זאת אומרת להכניס אותו לאיפה שצריך? איפה הוא ייכנס? למכנסיים, לבגדים? מה זה לא ייכנס איפה שלא צריך? ביות אסורות, נידה, זרע לבטלה, אשת איש, ביות אסורות, דברים כאלו חמורים. מי שישמור על ברית הקודש, הוא יישאר בזמן שהמשיח יבוא. מניין לנו שאנחנו יודעים את זה? אומר רבי שמעון, כתוב, והיה נשאר בציון, והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו, כל הכתוב לחיים בירושלים, משמע הנשאר בציון, והנותר בירושלים. כל מי שנימול ועשה ברית, בשתי הדרגות הללו נכנס, ואם שומר אותו ברית כראוי ויזהר בו, עליו כתוב, הנשאר בציון והנותר בירושלים. אלו יישארו לאותו זמן שיתעורר מלך המשיח. ובהם, באותם אנשים ששמרו על הברית, ועשו ברית ושמרו אותו, עתיד הקדוש ברוך הוא לחדש את העולם ולשמוח בהם. על אותו זמן כתוב, יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו. וזה רבותיי, אנחנו נמצאים לפני ביאת המשיח, ממש בימים אלו, כל הסימנים שרבותינו אמרו מתקיימים.